הנושא בו אני אדבר היום, למעשה דיברתי אותו גם ביום שלישי, אבל מאוד צר לי וכאב לי שהשיעור הזה לא הוקלט בכלל. אני רוצה לחזור עליו קצת, ודאי שלא באותו צורה, אבל כלל הדברים, עיקרי הדברים, אני רוצה שבאמת הדברים האלה באמת ייכנסו לנו בראש ונבין באמת שתורה זה לא סיפורים, כמו שהזוהר הקדוש אומר שיש אנשים שאומרים שתורה זה סיפורים וטיפח רוחם, עד כה הזוהר הקדוש מקלל אותם. תורה היא הוראה. היא באה ללמד אותנו, מספרת לנו מה היה, כדי שנפיק לקחים. מה שנקרא הפקת לקחים. אדם חכם לומד לקח. התורה נקראה לקח, כי לקח טוב נתתי לכם תורתי אל תעזובו. כל התורה זה הפקת לקחים. ואתם יודעים שהחכם לומד מטעויותיהם של אחרים, והטיפש אפילו מהטעויות של עצמו לא לומד. צריכים לדעת, אני לא אמור לעבור צרות כדי להבין איך לחיות. אני יכול להסתכל איפה האחרים טעו, ודרך זה אני אוכל ללמוד איך לחיות. אדם שיכול להיות שמתבונן על אחרים, הוא חוסך לעצמו הרבה כאב ראש, הרבה צער ועוגמת נפש, כי הוא כבר ראה מה קרה לאחרים, אז למה אני צריך להכניס את היד לגחלים ולהבין שזה שורף, אם ראיתי כבר מישהו מה קרה לו שכל ידו נכוותה, אז אני אבדוק, רגע בוא נראה, אולי הוא מסתלבט, תגיד אתה נורמלי, הידיים שלו נהיו אצבעות קבב, מה אתה מכניס את היד שלך בפנים, משעמם לך? ראית מה קרה לו? כשאדם יודע להתבונן, זה איש חשוב, זה איש חכם. טיפש לא לומד. טיפש לא לומד כלום. הוא תמיד אוהב ללמוד על בשרו שלו. אתם יודעים, אני תמיד אוהב לתת את הדוגמה הזאת. לנסוע בלילה, בכביש חשוך, שאתה לא מכיר אותו, זה מאוד לא נעים. בצפון, בדרום, כל מיני חורים כאלה, פתאום סיבוב, פתאום עיכול, פתאום מדרון, פתאום... אל תהיה חכמולוג, סליח, אתה לא מכיר את הדרך. יש כאלה, מה קרה לך? אני נהג. אתה יודע כמה נהגים יש למטה שם במדרון אח שלי? מלא נהגים. מה זה אני נהג? מה זה אני נהג? הכביש לא אומר, וואי, זה נהג. טוב, מה זה השטויות האלה? תיזהר. אבל, יש הרבה פעמים שלך יתרון. אתם יודעים מה היתרון? אתה נוסע בכביש חשוך, אבל לפניך יש עוד רכב. אתה נוסע אחריו. יש לי מורה. זה נוסע, אני אחריו. כמובן שגם עליו צריך לשים לב, למה המשוגע הזה יכול גם לקחת אותך איתו. גם תשים לב, תתבונן. אבל יש לך איזשהו מורה דרך. הפסוק אומר, צילך בעקבי הצון, ורעי את גדיותיך אל משכנות הרועים. צילך, עם ישראל תצאו בעקבי הצון, צון קודשים, עם ישראל, צאו, צאו, צאו בעקבי הצון. וריד משכנות הרועים, מי זה משכנות הרועים? מי זה הרועים של עם ישראל? אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד, כל גדולי הדורות הם הרועים שלנו. הם לימדו אותנו איך חיים ואיך לא חיים. והם הלכו במסילה העולה בית אל באותו מסלול שהתווה להם הבורא יתברך. ואשרי אותו אדם שיודע ללכת במסלול הנכון ולא לסטות לא ימינה ולא שמאלה, וכמו שהמדרש אומר על הפסוק. ראה אנוכי נתן לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע. אומר המדרש, משה רבנו דומה לזקן היושב על פרשת דרכים. אתם יודעים מה זה פרשת דרכים? פרשת דרכים זה אפשר ימין לשמאל לאחור קדימה. צומת. ואומר לך, יא חביבי, שמע לי, אני מכיר פה את כל הדרכים, הדרך היא מפה. משה רבנו מכיר את הדרך. גדולי הדורות מכירים את הדרכים. הרמב״ם מכיר את הדרך. המסילת ישרים הכיר את הדרך. הגאון מווילנה הכיר את הדרך. חובות הלבבות, רבנו בחיי הכיר את הדרך. גדולי עולם, איך כותב במסילת ישרים, העולם הזה דומה לגן המבוכה. אתם יודעים מה זה גן המבוכה? אומר, זה שעשוע מוכר של מלאכים. מה זה גן המבוכה? היום קוראים לזה בעברית מבוך. נכון, יש לך מבוך, ויש מקומות שיש לך מבוך מעיצים, יש כאלה מקומות שזה מבוך זכוכית, למשל בלונה פארקים שהיה תמיד, היה מבוך זכוכית, אתה נכנס, פום, אתה נכנס בקיר הזה, פום, אתה נכנס בקיר, אתה לא יודע לאן אתה הולך. כי אתה לא יודע מאיפה יוצאים. אבל זה היה שעשוע של מלאכים, אומר המסילת ישרים, וכך היה הרבה דרכים, אבל דרך אחת מובילה למלך. עד לארמון המלך, ומי שמגיע, המלך מכבד אותו כבוד גדול. אומר המסילת ישרים, תגיד לי, אם אתה תראה איזה זקן אחד שיוצא משם, אומר, שמע, נשמה, אני מכיר את המבוך הזה גם באמצע שינה, בחושך, באור, אני כבר פה 70-80 שנה. ותשמע לי, אל תסתבך.
בוא אני אראה לך את הדרך. אני, יש לי מפה, סע. לא, אני רוצה לבד. לך. משה רבנו דומה לזקן שיושב ליד המבוך ואומר אח שלי, ישר, ימינה, שמאלה, עוד פעם ימינה, תמשיך ישר, ועד שתגיע. למה אתה צריך להסתבך? אם יש מישהו שכבר היה שם ומכיר את הדרך, למה אתה אמור להסתבך? צריך לדעת רבותיי להיות חכם. חכם זה אחד שלומד. לא כתוב חכם זה אחד שיודע, טעות. איזה הוא חכם הלומד מכל אדם. חכם זה לא אחד שיודע. חכם זה גם אחד שיודע, אבל תמיד כמה שהוא יודע הוא רוצה תמיד עוד ללמוד. שימו לב, איך קוראים לתלמיד, לרב גדול? מרן הרב עובדיה, תלמיד חכם גדול. מה? תלמיד של מי? יש מי שיכול ללמד אותו? מה אתה יכול להוסיף לו? מה אתה יכול להוסיף לו? אי אפשר הרי לתאר בשכל, רבותיי, מה זה היה מרן הרב עובדיה. רבנים שכתבו ספרים, גדולי דורות, הרב ווזנר, עליו השלום, שאל פעם את הרב עובדיה שאלה, אומר לו, אז אומר לו, מה הרב אומר? אני לא יודע מה. אז אומר לו, אני לא מבין, מחילה מכבודו. כבודו יש לו תשובה על זה בספר שלו, בשבט שוט שבט הלוי, בסימן זה וזה. אני לא זוכרתי מה כתבתי. אתם יודעים על מה אני מדבר אתכם? הרב אלישיב, עליו השלום. מישהו בא אליו ושאל אותו שאלה קשה וסבוכה בדיני ממזרות. הוא לא ידע מה לענות. הוא חיפש ולא מצא. הנכד שלו היה הולך ברחוב, פגש את הרב עובדיה, הרב עובדיה באמצע ההליכה, שתבינו, שאלה סבוכה בממזרות. הוא אומר לרב, הרב יש לי שאלה דחופה, הוא אומר לי, שמע, אין לי זמן, דבר איתי בדרך. אז הוא מדבר איתו, אומר לו, זה שאלה? הרב אלישיב לא יודע, אומר לי, מחילה מכבודו, מי זה הפוסק ספרדי, אני מבין. זה תשובה פשוטה שכתב אותה בספר זה וזה, והתשובה היא כך וכך. הוא הלך לרב אלישיב, אומר לו, אני לא מאמין, אני ראיתי את התשובה הזאת לפני כמה זמן, איך שכחתי. אי אפשר היה להתקיל את הרב, אי אפשר. אין דבר כזה שהוא לא יודע, ולא סתם בן אדם יודע. 40,000 ספרים בעל פה, אני מדבר אתכם על זה בעל פה, אין מצב שאתה יכול להתקיל אותו. הוא זוכר הכל. ואתה קורא לו תלמיד חכם. תלמיד! כל החיים שלו רצה ללמוד עוד. כל החיים שלו רצה ללמוד עוד. שבאו ואמרו לו, הרב, בוא לפה, בוא לשם. אמר, תגידו לי, מה אתם לוקחים אותי למקום? אתם רוצים שאני אמות עם הארץ? מה? אתם מבינים על מה אני מדבר אתכם? תלמיד חכם גדול, הוא כל הזמן רוצה ללמוד וללמוד וללמוד, וכמה שהוא לומד הוא לא רואה אף פעם סיפוק, ויאללה נרגעתי, הוא תמיד רוצה עוד. תלמידי חכמים, מה זה תורה נמשלה למים? ורבי עקיבא הרי המשיל אותנו לדגים, לפפוס בן יהודה. אם מישהו יראה פעם את הדגים בים, יראה שיש, כמה מים יש בים? יש מספיק? כל הנחלים הולכים אל הים והים איננו מלא. כמה ים. כשיורד גשם, אם תשימו לב, דמת שיורד גשם, כל טיפה שיורדת, הדג עולה למעלה. תגיד לי, מה אתה עושה? וואלה, עוד טיפה הגיע. תגיד לי, מה, תשתגעת? תראי כמה יש בים. עוד טיפה! ככה תלמידי חכמים, אפילו שהוא בתוך התורה, עוד משהו, עוד איזה דבר. תעמד ללמוד. ללמוד וללמוד וללמוד וללמוד, וזה אף פעם לא מפסיק. אף פעם אתה לא יכול להגיד, זהו זה. רבותיי, אנחנו נמצאים בעולם הזה, איך קוראים כולם, תמיד שמה אנשים אומרים, העולם, חיים זה בית ספר? העולם הזה זה חיים מפה בית ספר, צריך לדעת ללמוד. צריך להיות חכם כדי ללמוד מכל אדם. בכל מלמדי השכלתי. אין מישהו שאי אפשר ללמוד ממנו. אפילו מהטיפש הגדול אפשר ללמוד. אתם יודעים, פעם, היה זה רב אחד גדול, והיה לו שכן, רשע מרושע רע מעללים. אני תמיד אוהב להפריע לרב. מה אתה מפריע? אני מפריע לך? הרב יושב לומד, הוא מדליק לו מוזיקה בכוונה פול ווליום בשבת, עושה לו על האש ואת כל העשן מכוון לבית של הרב. הרב פעם דיבר איתו, ראה שזה כלי ריק, אין בו תועלת, אין מי לדבר. אל תען כסילקי ולתו, עזוב אותו. ביום כיפור, ערב כיפור, הרב בא והביא לו מתנה. אתה מביא לי מתנה? על מה? אומר לו, אני מביא לך מתנה על זה שאני תלמיד שלך, אתה לימדת אותי הרבה. אני לימדתי את הרב, אומר לו כן, מה לימדתי אותך? אומר לו, אתה לימדת אותי איך לא להיות. זה גם לימוד. ככה לא צריכים להיות בן אדם. למדתי ממך. צריכים לדעת רבותיי שאפשר, כאלה שאפשר ללמוד מהם גם איך לא להיות. אני כזה לא רוצה להיות. אני כזה לא רוצה שהבן שלי יהיה. אני לאחד כזה לא רוצה להתקרב. אני רוצה להיות בורר. דיברנו כרגע על בורר, לברור את הטוב מהרע, ללכת אחרי הטוב ולא אחרי הרע, וילכו אחרי האבל ויהבלו.
אדם שלא יודע לכוון את עצמו לדרך נכונה הוא אומלל. כל התורה נמשלה לאור, כי נר מצווה בתורה אור, להאריך את החשיכה של העולם הזה. העולם הזה נמשל לחושך. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, הארץ הייתה תוהו ובוהו. שמיים וארץ, שמיים זה הנשמה שהיא מן העליונים, והארץ זה הגוף שהוא מן התחתונים. והארץ, הגוף, תוהו ובוהו, החושך על פני תהום. מה זה גוף? רק גיהנום, רק עולם הזה, רק תאוות, רק שטויות. איך אפשר לנצח? ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. הרוח האלוקים שלך, שזה הנשמה שלך, תרחף על פני המים, אין מים אלא תורה. רק שם אתה יכול לנסוק ולעלות. רבותיי, אין בעולם הזה שום תשובה איך לחנך נוער, איך לחנך צעירים, מבוגרים וילדים, רק בתורה שלנו יש את זה. אין באף מקום, תעשו סלטות באוויר, לא תמצאו מקום שיכול לחנך. משרד החינוך, חוזרים שלמים של משרד החינוך, חוזר של משרד החינוך, חוזרים שלמים של וייך, פעם היה חוברת שלמה, מכל האנשים שהיו בכנסת, אם זה עזר ויצמן ואם זה מי שאתם רוצים, הם כותבים, החינוך בישראל פשט את הרגל. משרד החינוך, בית הספר, מעולה, מזמן כבר איננו מקום לחינוך, אלא מקום להקניית ידע. הילדים באים ויוצאים פרחחים ופרעי אדם. ילדים בבית ספר מוצאים להם בתוך התיקים דוקרנים וכל מיני כלי משחית, כאילו הם הולכים למלחמה בעזה. לא יאומן כי סופר. ילדים בתוך בית ספר משלמים חסות, פרוטקשן, בבתי ספר. דברים שידועים כבר מזמן, שלא רוצה לספר לכם מה בנות קטנות משחקות לבית ספר עם איזה כדורים. אתם מבינים על מה אני מדבר. מזעזע, בנות... רבותיי, אני מדבר אתכם לפני 10 שנים, במדינת ישראל כתבה, במדינת 10 שנים, היום זה אפילו לא בדיחה נראה לי, במדינת ישראל בשנה מתבצעות הפלות לבנות בין גיל 12 ל-14, בערך 1,500 הפלות בשנה. אתם מבינים על מה אני מדבר אתכם לפני 10 שנים? אני אומר, לא טועה, אפילו לא 15 שנה. אז תספרו לי מה אנחנו נמצאים, באיזה ג'ונגל. באיזה ג'ונגל, תראו לי מה קורה בבתי ספר חרדים. איך נראות הבנות? איך הן מגיעות לחופה? הן יודעות בכלל איך נראה הגבר? איך בחורי ישראל בתוך ישיבה קדושה, שגדלים בקדושה ותראה, איך הוא ניגש לחתונה, לחופה, מה הוא מכיר מהעולם הזה, מה הוא ראה, נדבר על השמורים, לא על אלה שמצאים בישיבה והם מקולקלים, והשם יעזור, מסכנים איפה הם נופלים מלדחי אל דחי. נדבר על אלה שבאמת משקיעים בעצמם, איזה עולם, איזה בית, איך הם מתחתנים, באיזה קדושה, באיזה דערה, באיזה רגע, באיזה כיסופים, איזה חיבור יש להם, איזה... רבותיי, צריכים להסתכל על ההיסטוריה. כדי ללמוד. אתם יודעים, פרשת השבוע שלנו, יש פרשת המרגלים. שלח לך אנשים ויתור את ארץ כנען, שאלותי בני ישראל, איש אחד למטה, ודף תשלחו כל נשיא והאם, וישלח אותם ראשים במדבר פרן על פי אדוני, כולם אנשים ראשי בני ישראל אמה. ואלה שמותם למטה ראובן שמוע בן זקור, שמעון שפט בן חורי, וכן על זה הדרך, ויקרא משה להושע בן נון יהושע וכולי, ועלו זה בנגב, וריתם את הארץ. טוב. תגידו לי. רש"י במקום, איך שהוא מתחיל לספר על המרגלים בהתחלה, שלח לך אנשים, למה נסמכה פרשת מרגלים לפרשת מרים? איך נסתם הפרשה הקודמת? ואבי הירוק ירק בפניה לא תיכנם 7 ימים, 7 ימים תסגר, ואחר תעשה, ועם לא נעשה, תעשף מרים. מה היה עם מרים? בוא תדבר מרים והארון. במשה על אודות האישה הכושית אשר לקח, כי אישה חושית לקח. משה ומרים ואהרון מדברים על משה, בוא'נה, למה הוא פירש מאשתו? למה הוא פירש מאשתו? מה זה היה שם? לפי שילדדו מידד התנבו מהמחנה ואמרו אנשים, אמרו אשריהם של נשותיהם של אלה. אמרה אשתו של משה, אוי להם לנשותיהם של אלה, שעריהם כאלמנות, שעריהם מיום שבורא עולם דיבר עם בעלי, פירש ממני. והם לא ידעו אהרון ומרים, ואז הם שמעו ואז אמרו, רגע, מה קרה? למה הוא פירש מן האישה? רק במשה דיבר השם, ועלו גם בנו, ואני, אהרון, נשארתי עם אשתי, ומרים נשארה עם בענה. מה קרה? חס ושלום כביכול! חשדו את משה חס ושלום כביכול באיזה עניין שחס ושלום בטיפה של גאווה, כאילו הוא... והקדוש ברוך הוא כועס. צאו שלושתכם. אחר כך הוא אומר, צאו שניכם. ואז הוא כועס עליהם ואומר להם, מדוע לא יראתם לדבר בעבדי במשה? איך לא פחדתם? איך אתם לא פחדתם? ואיש משה, ותורה לפני זה, רגע אחד אומרת כבר לפני זה, ואיש משה ענב מאוד מכל האדמה שעל פני האדמה. איך לא פחדתם לדבר בעבדי במשה? בכל ביתי נאמנו.
פל פה אדבר בו במראה ולא בחידות, או עד תמונת השם יביט. איך? רבותיי, ומרים הייתה אוהבת את משה אהבת נפש. אתם יודעים שמשה נולד בזכות מרים, הרי אבא שלו גירש את אמא שלו, גירש את יוכבת, והוא מחזיר אותה רק בגלל הדיבורים של מרים. ואחרי זה כשהוא נולד, מי שמר עליו? ותתצב אחותו מרחוק לדעה מה יעשה לו. וואה, איזה שמירה. וחז"ל אומרים שבזכות שהיא שמרה למשה, ככה חיכו לכל עם ישראל. רבותיי, כמה יאהבה את משה, כמה אהרון אהב את משה. המדרש אומר עליהם, הנה מה טוב ומנעים שבט אחים גם יחד. אין ביניהם חס ושלום אפילו פיפס. הכל אהבה גדולה. ועם כל זה לא הועיל להם. אומר רש"י, הרשעים הללו ראו ולא למדו מוסר. שמעתם? איך רש"י קורא למרגלים? רשעים. למה? מי שרואה משהו ולא לומד נקרא רשע. איך אתה ראית? אתם ראיתם מה קרה למרים שדיברה על משה. איך אתם הולכים ומוציאים דיבה על ארץ ישראל? איך זה יכול להיות? רבותיי, אדם שרואה היסטוריה ולא לומד ממנה, רשע. למה אתה לא לומד? מה, לא ראית מה קרה? מה, אתה לא מתבונן? אתם יודעים, אני כל הזמן טוען ואומר, היסטוריה זה מפה. היסטוריה זה GPS. היסטוריה מראה לך איך אתה צריך להתנהל, איך אתה צריך לחיות ואיך אתה, ממה אתה צריך להיזהר, להסתכל באיפה אחרים טעו שאתה לא תטעה שם. אתם יודעים, כל הזמן מדברים, צריך ללמוד ליבה, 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 ליבה. אוקיי. מה זה ליבה? ליבה זה גיאוגרפיה, הנדסה, מתמטיקה, גיאומטריה, הכל. ובתוך זה גם היסטוריה. כן או לא? מה זה נקרא ללמוד היסטוריה? לספר לי מה היה פעם? היה ככה והיה ככה והיה... אוקיי. מה עיקר מגמת ההיסטוריה? שאני אדע ואני אלמד ממנה את הטעויות שאחרים עשו, אני לא אחזור עליהם. אם אני רואה בהיסטוריה את שלמה, את בנו של שלמה המלך, את רחבעם, שכשהמלך שלמה נפטר ורחבעם הלך למלוך, והוא לא ידע כיצד להתנהג עם העם, והוא אמר, הוא הלך ושאל את הזקנים, אמר להם, תגידו לי איך לנהוג עם העם. אמרו לו, אתה חביבי, אתה רוצה שהעם יהיה לך לעבד? תיתן להם רוך. תתנהג איתם ברחמים, תוריד להם מיסים, הם יאהבו אותך, הם ימליכו אותך, אתה תצליח. אמר לזקנים, רק רגע, הלך שאל את החברים שלו הריקים והפוחזים הצעירים. אמר לו, מה אתה שומע בכל הדתיים האלה? תגיד להם, אבי יסר אתכם בשוטים, ואני אייסר אתכם בעקרבים. אם אבא שלי יעשה לכם מיסים, אני אקרא אתכם. זה מה שהוא עשה, הוא לא שמע. וילך רחבעם בעצת הילדים. אתה שואל ילדים? זקן, יש לו היסטוריה, יש לו ניסיון חיים, אתה מתייעץ עם ילדים ואתה שומע בקולם. מה קרה? העם עזבו אותו, אמרו לו, חבוב, תמלוך על עצמך, והלכו. קיבל פצצה של החיים שלו. עכשיו אני שואל, מי שלומד את ההיסטוריה הזאת, מה צריך להבין? א', אני צריך ללמוד מהזקנים, ולא מילדים, לא מנערים. אתם יודעים, חז"ל אומרים, קוראים לזה נערים, מנוערים עם מצוות. אני לא לומד, רבותיי, מכתבי טלוויזיה וכתבי רדיו וכתבי עיתון וכתבי גרביים, הם לא מעניינים אותי. לא מעניין אותי מי זה עומד מאחור, אין לו יראת שמיים, אין לו דעת תורה, מבחינתי הוא נער, מנוער מן המצוות, ממנו לא יקח סמל ודוגמה ולא שום עצה בעולם. ממי אני לומד? מפני שיבה תקום והדרת פני זקן. מסכת קידושין, מה זה בני שיבה תקום? שיבה זה גיל, מחלוקת בין המקובלים ובין הפשט, האם זה גיל 60 או 70? צריך לקום מפניו, בגלל הגיל שלו. והדרת פני זקן, מי זה זקן? זה קנה חוכמה. מי זה קנה חוכמה? אפילו ילד בן 14. יודע תורה, יודע לפסוק, יודע ש"ס, יודע פוסקים. מרן הרב עובדיה בגיל 14 יכל לתת. אי אפשר לתאר מה הוא כתב בגילאים הללו. הוא אומר, עובר לפניך, תהיה גם בן 70, אתה צריך לקום לפניו. מה זה ילד בן 14? תורה לא נמדדת לפי גיל, חמוד שלי, נמדדת לפי תורה, לפי ידע. הגמרא אומרת, הנה בבלה את טיפשאי. הבבלים, העיראקים, הם טיפשים. למה? דאבו קמה מקמה ספר תורה, ולא קמו מקמה צורבא מרבנן. הם רואים ספר תורה, כולם עומדים. רואים תלמיד חכם, כולם יושבים כמו איזה תומבחות. למה אתה לא קם? למה אתה לא קם?
מי הוא בכלל? מה? זה ספר תורה מהלך? זה ספר תורה חי, עליו אתה לא קם, תתרומם, תכבד אותו. זה רבותיי, מי שיש לו שכל יודע ממי ללמוד, לא מכל טיפש, מכל מלמדי השכלתי, אבל יש כאלה שאני צריך ללמוד מהם איך לא להיות. אני רואה שמאלנים, אני לומד הרבה איך לא להיות. איך לא להיות, אני מבין ממש טוב כמה האנשים האלה מחריבים, החריבו ומחריבים כל השיטה הקומוניסטית הזאת, כמה היא הורסת ומחריבה כל חלקה טובה. תעקבו אחרי ההיסטוריה ותספרו לי מה קרה בכל המקומות של הקומוניזם. האם זה הצליח או יחריב כל חלקה טובה? כמה אנשים מתו בעטיים של אנשים שהם היו קומוניסטים? ספרו לי על זה, אני רוצה רק לדעת. אז למה אני צריך ללכת ולחזור על טעויות של אחרים, להכניס לידות פעם לגחלים ולבדוק? רגע, גם אני אשרף? היחתי איש בגחלים ולא... תגיד לי, מה אתה עושה? במה אתה מתעסק? אני צריך לדעת, רבותיי, היסטוריה לא באה בשביל לספר סיפור. היסטוריה אמורה לתת לי תמונת מצב, מה קורה אם מתנהגים בצורה X, בצורה Y, בצורה Z. כל הצורות שראיתי שכל מתעסק ככה והתעסק עשה ככה, לא הצליח, אני לא אעשה אחריו. למה אני הבנתי שהוא טעה, הוא הפסיד. וזה לא פעם אחת בהיסטוריה, זה חוזר על עצמו בלי סוף. ואנשים אומרים, תלמד ליבה. נו, ואתם למדתם ליבה ולמדתם את ההיסטוריה הרחוקה והקרובה של עם ישראל, למדתם משהו? ראיתם מה קרה לסנחריב? ראיתם מה קרה לבוכדנצר? ראיתם מה קרה לפרעו? ראיתם מה קרה לאמן? ראיתם מה קרה לכל שונא ישראל? ראיתם מה קרה לכל אלה שהלכו נגד תורת ישראל? מה קרה איך קוראים להם שתי התיקונים האלה? שהלכו עם קורח. דתן ואבירם. ראיתם מה קרה לקורח? ראיתם מה קרה למרגלים? אין מישהו שאתה לא יכול להתבונן ולהגיד, בואי נה, בדרך הזאת אני לא הולך, תראה איזה טעות. תראה כמה הוא טעה. תראה כמה הוא נפל, תראה כמה הוא הפסיד. אז מה אתה מלמד לי היסטוריה? הקרובה ברחוקה, גם פה במדינה שלנו יש לך מלא מה ללמוד, ואנשים חוזרים על אותם טעויות. עוד הפעם, ועוד הפעם, ועוד... הלו, תלבד! תתבונן כי שאלנע לימים ראשונים אשר היו לפניך, תתבונן אח שלי. שאל אביך ויגדך זה כנך ויאמר לך, תשאל מה קרה באנחל עליון גויים באפרידו בני אדם. מה זה שם רשי אומר דור הפלגה, דור אנוש, תשאל מה קרה להם. הם לא שמעו בכל השם, עשו מה בא להם ככל העולה על רוחם. מה אתם חושבים שמצד הגאווה? חודש הגאווה. הנחות לכולם לכבוד חודש הגאווה. מה הגאווה להיות מדרוב? אני אף פעם לא הבנתי. גאווה, אוקיי. מה אתם חושבים שמצד הגאווה התחיל היום? ממש לא, הוא התחיל בדור המבול. אתם יודעים מה כתוב במדרש? שבדור המבול היו כותבים כתובה לזכרים. זכר מתחתן עם זכר, כותב לו כתובה. אז אל תחשבו שזה התחיל היום. רבותיי, כל הזוהמה והתינופת התחילה שם. היום זה רק איזה המשך של טיפשים שממשיכים היסטוריה קלוקלת ורקובה. אין חדש תחת השמש, לא תתבלבלו. הכל היה, מה שהיה הוא שיהיה, הדברים חוזרים על עצמם. רק מה, יש את הפרייר התורן, את הטיפש התורן, את הטמבל התורן, שהוא חוזר על הטעויות שפעם עשו, והוא יקבל את הזפטה. למה אתה לא לומד מטעויות של האחרים, אח שלי? אני שואל אתכם שאלה, אם אתה נוסע ברכב, כמו שאמרתי לכם, לפניך רכב, ואתה רואה אותו, הוא נפר לתוך בולען. אתה אומר, בוא נמשיך לנסוע, נראה אם גם אני פה. מה? גם אני פול. לא, יהיה לך מקפצה אחי. תגיד לי, מה אתה זוכר שזה צ'יטי בנג בנג? איפה אתה חי? באיזה סרטים אתה חי? תתעורר על החיים שלך, תברח מהר משם. שאתה מבין עם העיניים שלך שאתה רואה, זה לא פחות מלראות היסטוריה. רבותיי, לראות היסטוריה זה דברים חקוקים על האבן, זה דברים שאנשים עברו אותם דורות על גבי דורות. כל הטועים הפסידו. כל הטועים הפסידו בגדול ובענק, גם אנשים שהיו גדולי תורה וגם אנשים שהיו פשוטי עם, מי שלא שמע בקול הקדוש ברוך הוא, מי שהלך נגד בורא עולם הפסיד. רבותיי, אבל אותו אדם שנתן יד לקדוש ברוך הוא גם ברגעים שנראים הכי אפלים ונראה לך שאם אתה הולך עם השם אתה מפסיד. וואו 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 וואו, איזה הצלחה. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל בקנאו את קנאתי בתוכם ולא כיניתי את בני ישראל בקנאתי לכן אמור הנני אתם בדרי שלום. אתם חושבים שזה היה בדיחה? אתם יודעים כמה כוח היה בנם, היה צריך פנחס לאסוף לעצמו ולהיכנס לתוך שבט ולהרוג את הנשיא שבט, ללכת למות. נראה לך שהוא מת, נכון? אין מצב שלא הורגים אותו. אין מצב, הורג נשיא שבט, אין מצב שהוא מת, לא מת.
כמה ניסים נעשו לו? והוא בכלל חבר, הוא מת. לא רק שהוא לא מת, פנחס הוא אליהו, הוא לא מת אף פעם. אתם מבינים? הפוך מהשכל. שמעת בכל השם? היה נראה שאתה מת? לא רק שלא תמות, אתה לא תמות. אתה תעלה שלם לשמיים. פנחס הוא אליהו. ירובעם בן נבט חטא והחטיא את ישראל. דורות שלמים של אנשים, תראה מה קרה לו. הוא חשב שהוא מצליח. היה גדול בתורה שאי אפשר לתאר מי היה. אבל שטות אחת היא בלבלה אותו. למה לא למדת מאחרים? אחאב, היה אח ואב לשמיים, היה איש גדול. הלך ונפל בעצת איזבל אשתו. איזבל. אתם יודעים מה זה זבל? מזבלת חירי הייתה האישה הזאת. מסכן הלכה והפיל אותו מלמעלה ועד למטה. לא הלך עם שכל, היה שומע בכל החכמים, הוא שמע בכל הטיפשה הזאת, הובילו אותו לאבדון. הקדוש ברוך הוא אמר לו במקום הזה, שאתה הרגת את נבות הישראלי, הלוקו הכלבים את דמו שלו, ואיזבל קיבלה כללה שאוכלו הכלבים אותה. מה, בדיחות? אנשים שעשו טעויות, כולם שילמו. אז איך אנשים חוזרים על הטעויות האלה? אתה עומד, מי שמסתכל בנביא? מי שמסתכל בספר יהושע שופטים ומסתכל הלאה בכל דברי, בואי נע, אתה לא מאמין, אנשים חוזרים על טעויות. בואי נע, תעצור, תסתכל אחורה. דור אחד לפניך, לא מיליון שנה. אנשים ממשיכים עם אותה טעות שהקודם עשה וממשיך. ואני עוד פעם חוזר על מה שאמרתי אז. הזוהר אומר על הפסוק, והרשעים קיים נגרש אשר רפש ירפשו מימיו. אומר הזוהר הקדוש, הרשעים דומים למעלה ים. מה דומים לים? אומר הזוהר הקדוש, כל גל וגל שבא אומר, וואלה אחי, אומר לגל שלפניו, באמא שלי, נמאס לי מהאנשים האלה, נמאס לי מהעולם הזה, החוק הולך למחוק את כל העולם. בא הגל, עולה! אבל חול שם גבול לים, בורא עולם גזר שאסור לעבור את החול. איך שהוא מגיע לחול, החול אומר לו, ארצה, מגיע לחול, בלולים על החול. הגל הבא אומר, איזה דפוק זה, חכה תראה אותי, הוא לא יודע לעבוד. אני הולך לשטוף את כולו, עולה! עוד בלונים, בלונים! הגל הבא, עוד בלונים, הגל הבא, עוד בלונים. אתם יודעים כמה בלונים יש בבריאת העולם בחוף? אין לכם מושג. כל חוף מלא בלונים. למה? כל גל לא למד מהחבר שלו, אח שלי, אתה לא תצליח, השם לא נותן, השם לא מרשה. הוא שם חול גבול לים, אז בחול אתה תעצר. רבותי, יש רשעים, אני אכבוש את העולם. אני נבוכד נצר, אעלה על במותיו, אדמה לעליון, אני. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אם תעלה לשמיים, משם מורידך נאום השם. כל זמר אומר, וואלה, אני אכבוש את העולם. אח שלי, חול שם גבול לים. מגיע החול, קוברים אותו, חסים, ביי. שרים לו מיווי ליד הקבר עם גיטרה, והוא הלך מיווי, רק בדרך שלו. ווי, ווי, ווי. ווי, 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 ווי. אתם מבינים מה אני מדבר? עוד אחד חמור מגיע. אני! שר ביום העצמאות, קורע במות, מעשן סמים, נטף ושחלת, מזמין את החבר'ה, מת, הלך לעזאזל, חמור תורן, הבא בתור. תראו לי אחד! אחד שהצליח. אני רוצה לראות את הגיבור הזה. מייק ברנד, מי שלא יודע מייק ברנד, הוא היה יהודי. הוא היה שר בצרפתית. כשאני הייתי ילד, רבותיי, מייק ברנד זה היה אליל ברמות שאין דברים כאלה. אחרי ההופעה שלו, היו מאות אלפים באים לראות אותו. אחרי ההופעה שלו היה מנגב את הזיעה שלו, היו מוכרים את הממחטה שהוא נגב את הזיעה במיליון דולר. שתבין על מה אני מדבר איתכם. הוא התאבד. מה אתה מתאבד? לך כל יום תנגב את הזיעה, מיליון דולר. אתה יודע, ממחטות עם זיעה, תתאמן חדר כושר זיעה, תמכור בי. וואלה, חסר לך משהו, תגיד לי, זיעה שלך מיליון דולר. מה אתה חסר לך? היה לו הכל ולא היה לו כלום. ריקנות, ואף אחד לא לומד מהם. לא, עזב אותך, הוא טמבל, חכה, תראה. למה הוא טמבל ואתה חכם? כמה טמבלים היו? גם אתה טמבל, טמבל תורן. אתה לא מבין. כל אחד חושב, אתה לא מבין כלום.
מי שלא יודע ללמוד מההיסטוריה, רשו קורא לו רשע. רשעים הללו ראו מה קרה למרים ולא למדו מוסר. רבותיי, שאלה גדולה. דור המבול. דור המהבול. הדור שכל המהבולים. מצד הגאווה. זה היה דור המבול. רבותיי, דור המבול. סימן שלהם? קשת. מה הסימן של, של, של מצד הגאווה? צבעי הקשת. הם באמת הביאו מבול. הם רוצים עוד מבול אחד להביא. שנייה אחת, שאלה לי אליך. דור המבול, כמה זמן הקדוש ברוך הוא המתין להם אולי יחזור בתשובה? 120 שנה. מה הוא אומר לנוח? עשה לך תיבת עצי גופר, כינים תעשה את התיבה, וחפרת אותה מבית ומחוץ בכופר, וזה אשר תעשה אותה 300 אמה, ועד ניתן לו מידות, ונוח כל יום עובד על המידות. פטיש, מסמר, ניקח מהר, 120 שנה דופק מסמרים, מסכן נוח. קום לשבת ללמוד דופק מסמרים. אומר רשי, שתשאל עליך, ריבונו של העולם, עלו הרבה רווח והצלה לפניך. תגידו לי רבותיי, מה זה בשביל בורא עולם לעשות טבע? שתהיה מיליון עמוד. בשנייה, אפילו לא צריך מאמר ולא חצי מאמר. כל העולם הזה נברא בעשרה מאמרות, וכן לברוא במאמר אחד וגם בעשירית המאמר. אך למה נברא בעשרה מאמרות? יתן צדיקים שכר גדול שמחזיקים עולם שנברא בעשרה מאמרות, ולהעניש רשעים שחריבו עולם שנברא בעשרה מאמרות. אבל הקדוש ברוך הוא לא צריך, רגע כממרא. אי אפשר לבורא עולם. מה זה לעשות טבע? תגיד לי, אתה רציני, מסכן, מעביד את נוח 120 שנה. למה? אומר רשי, למה עשה את זה הקדוש ברוך הוא? כדי שהרשעים הללו שיראו אותו בונה טבע ישאלו אותו, מה אתה עושה? מה זה סוכת אבטיחים? אמר להם, לא. אז מה אתה עושה? מה זה, אתה בונה פה מה? בסטה, בשוק, מה אתה בונה? סוכה, מה אתה עושה? אמר להם, אני בונה טבע. טבע? מה זה טבע? אמר להם, עתיד לבוא מבול לעולם ולשטוף את כולם בגלל המעשים הרעים שאנשים עושים, תחזרו בתשובה, לא יהיה מבול. איך כתוב שם אצל לוט? והיא כמצחק בעיני חתניו. אתם יודעים, אתה תספר היום לבן אדם שחס ושלום העולם הזה הולך לחרב. אתם יודעים מה קורה בפרס? אתם יודעים, הם כבר לא תופרים שטיחים הפרסים. הם מפסיקו עם השטיחים. שטיחים, שטיחים, אין יותר. אתם יודעים מה הם עושים עכשיו? הם מכינים פצצות, והם מסתדלים הכי מסוכנות שיכולות להיות, וכל המחשבה שלהם זה רק אחד, אתם יודעים, הם לא עושים בשביל אף אחד, רק בשבילנו. זה מתנה רק לישראל. מדבר מתנה, מתנה נחליה, נחליה לבמות, ובמות הגיא, שהם יזרוק אותם לג'אנם, אבל הם מכינים, אבל עלינו נאמר, כל כלי יוצר עלייך, לא יצלח. בכל לשון תקום איתך למשפט, תרשי, זאת נחלת עבדי אדוני, זה כתם איתי נאום אדוני. אתם יודעים כמה פרס עובדת קשה כדי להתעסק איתנו? אם תספר היום לבן אדם שהעולם הולך לחרב. בוא תגיד איך אתה משוגע, בוא אנחנו בשנות האלפיים. במאה ה-20 הכל פורח, זה איזה מגדלים בונים. שאמרו לדור המבול שהעולם הולך לחרב, רבותיי, זה לא כמו היום. העולם היום כמה שהוא יפה, הוא אפילו לא בדיחה ליד מה שהיה בדור המבול. זה היה הימים הכי יפים שהיו אי פעם על יד המות. העולם היה נקי וזך, טהור. אי אפשר לתאר את האושר ואת השלווה ואת הבריאות שהייתה בבני האדם. רבותיי, בדור המבול חז"ל אומרים מסכת סנהדרין, מעולם לא היה חולי, לא שפעת, לא קדחת, לא חצבת, לא דמדמת, לא דלקת ולא חרחור. לא היה קורונה, לא מורונה, כלום. לא היה כאבי שיניים. רבותיי, בן אדם בן 600 נותן חביס, מוריד לך אצבע. מה הגובה שלהם היה? כגובה הארזים גובעם. היו מעניקים חמה בקומתם. אנשים אומרים, אני קונה לאשתי ענק פנינים. מה זה ענק? ענק זה מה שיושב פה. למה קוראים להם ענקים? שהיו מעניקים חמה בקומתם. זאת אומרת, מהגובה שלו, אתה מסתכל עליו, אתה רואה את השמש, אתה חושב שהשמש זה השרשרת שלו. איזה שרשרת יפה, נוצצת יש לו. איזה שרשרת עם מעבול זה שמש. אתם יודעים איזה גודל? אנשים חזקים, זורעים פעם ב-70 שנה, מה זה החופש הגדול שלהם? 70 שנה. וואלה, נראה איפה אני אצא לחופשה, 70 שנה, נראה. נראה לי, נחלק אותה. 25 פה, 15 פה. אתם מבינים מה אני מדבר אתכם, רבותיי, אתם שומעים אותי? היום 70 שנה, אתה בקושי חי. אדם 70 אומרים, וואה, תיאר. שמה מי שמת בגיל 100, עשו לו הלוויה ובחו, אמרו, מסכן, ילד, לא הספיק לראות כלום. הנער בן 100 שנה ימות. שתבינו על מה אני מדבר איתכם.
אנשים חיו 900 שנה, 930 שנה אדם הראשון, השיא הגיע מתושלח ל-969. אותה אנשים תוחלת חיים מטורפת. האדם היה עוצמה. חיים, אין דברים כאלה, לא מכירים צרות, לא, הכל טוב. הם יאמינו שהעולם הזה יחרב, תגיד לי, אתה השתגעת, ואנחנו כאלה חזרים, מי יכול עלינו בכלל? הם לא האמינו שהשם יכול עליהם בכלל. אמרו, אפילו אם יבוא מבול, אנחנו נעצור את השמיים עם הידיים, נעצור את הארץ. אי אפשר לתפוס, רבותיי, את העוצמה שהייתה באנשים האלה. סדום הייתה יפהפייה, כגן השם, כארץ מצרים, בואכת צוער. אי אפשר לתאר מה זה הייתה סדום. שלוט אומר לחתנים שלו, תשמעו, הקדוש ברוך הוא הופך את סדום ועמורה. לא, זה, אתה יודע, הוא היה עם דתי, הוא היה עם אברהם אבינו, כנראה זה דפק אותו קצת. איזה להחריב, מי יכול להחריב? תראה איזה יופי. מה, בגלל שזה יפה, זה לא יכול להיחרב? תגיד לי, אפילו בעל הבית אינו יכול להוציא את כליו משם? מה קורה לך בשכל? רבותיי, בורא עולם נותן לנוח 120 שנה להזהיר את דור המבול, וכשלא שמעו, בא מבול. ויימח את כל היקום ואת האדם. הכל נמחק, ויקרמח את האדם ואת כל היקום. הכל נמחק. אחר כך, 120 שנה, אני שואל שאלה רבותיי, סדום ועמורה. כמה זמן הקדוש ברוך הוא התרבים? כמה? כלום. שום כלום. מה הגיון? בוא נה, לנטונטון 120 שנה. לנטונטון כלום. תגידי לי, מה העונש של רצח? אני שואל. רוצח? חייב מיתה. קין רצח? הרוצח הראשון בעולם. הוא מת? לא. לא מה? אני לא מבין. מגיע לו מיתה שימות? אתם יודעים מה התשובה? התשובה היא, קוראים לה היסטוריה. מה קשור המילה היסטוריה? אספיר לך. לדור המבול לא היה ממי ללמוד. הם היו הראשונים שעשו טעות בחיים שלהם. לפניהם אף אחד לא עשה טעות ואף אחד לא נהנש. לא היה להם ממי להפיק לקחים. לכן להם השם נותן אורכם 120 שנה. אולי ייכנס להם משהו בשכל שיבינו. גם שהכל טוב, אני יכול לפרק אתכם. הדור של סדום? היה לכם דור המבול, דור הפלגה. ראיתם מה עשה לאלה, מה עשה לאלה. ראיתם מה קורה למי שמתעסק עם בורא עולם. לכם לא צריך להתרות בכלל, תלמדו מההיסטוריה. קין היה הרוצח הראשון, לא היה לו ממי ללמוד. לכן השם העריך לו. רוצח אחר כבר למד את מה מגיע לרוצח. איתך אני מה להתעסק יותר מדי. רבותיי, מי שרואה היסטוריה ולא לומד מנה, הוא פושע. רבותיי, אני משתגע. אנשים שקוראים לעצמם חכמים, חכמי חלם, שיושבים בתוך כנסת, יושבים בתוך ממשלה, יושבים בתוך מקומות גבוהים כביכול במדינת ישראל, ואינם יודעים דבר וחצי דבר מההיסטוריה. לדעת את ההיסטוריה, לא יודע, הוא יודע את ההיסטוריה. אם אתה יודע את ההיסטוריה ואתה לומד מנה כלום, אז אתה לא יודע את ההיסטוריה. איך יכול להיות שאתם רואים כל כך הרבה אנשים בהיסטוריה שחיללו את השם של השם יתברך, שנלחמו בתורה, שנלחמו במצוות? מה היה בסופם? שאלה אחת פשוטה אני שואל. מה קרה להם? הם הצליחו, הם לא הצליחו, הם דפלו, הם התרסקו. לא נשאר מהם כלום. הם קיבלו פצצה מהקדוש ברוך הוא. כולם, אחד אחרי השני, כמו מגדלי קלפים, תראו לי אחד שהלך נגד השם והצליח, אני רוצה לראות אותו. ללמוד מההיסטוריה, אחים שלי. ללמוד מההיסטוריה. סוף הפרשה שלנו יש פרשת ציצית, פרשת ציצית מראה לך, תסתכל. אתה רואה את הציצית? הוריתם אותו, זכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם. מה זה? המרגלים כביכול שכחו את השם יתברך. מה אתם הולכים לרגל? הרי עצם העובדה של הלכתם לרגל זה כבר משהו קצת לא לעניין. מה, אתם בודקים את השם? אם השם אמר שארץ טובה, זה ודאי טובה. אתם לא רק שאתם, טוב, נמלא את השליחות, שלחו אותנו, נחזור ונגיד שהכל טוב. לא רק שאתם לא אומרים שזה טוב, אתם ממרידים את עם ישראל נגד השם, ואתם אומרים, אפס כי אז העם. מה אתם אומרים? שאי אפשר לעלות? אפילו בעל הבית לא יוכל לצאת כליו משם? מה קרה לכם? איפה האמונה שלכם? איפה איבדתם את הראש, שכחתם את הקדוש ברוך הוא? תגידו לי, מה אתם אומרים? הם ענקים, איך נתגבר עליהם? למה במצרים? כן יכולתם להתגבר על המצרים, אני שואל. מי הייתם? עבדים, רוצפים אחריכם כולם עם כלי מלחמה, יכולים לחסל אתכם בשנייה. מי שמר עליכם? היה לכם
עמוד אש וענן. הענן מקבל את הבליסטראות, את החיצים, מחזיר אותם למצרים. הגעתם לים, הייתם צריכים לטבוע, למות, להיהרג מהצדדים מדבר, מאחור המצרים, מלפנים ים. ועולם קורא לכם את הים ומעביר אתכם בחרבה ומטביע את כל המצרים. יש משהו טבע אצלכם? אתה מסתכל לי ענק או לא ענק, תגיד לי מה קורה לך? שכחת את הקדוש ברוך הוא. שכחת את הקדוש ברוך הוא וזכרת כי אדוני אלוהיך הוא הנותן לך כוח לעשות חי. אדוני איש מלחמה, אדוני שמו, ומלחמות אני עשיתי. מי שעושה מלחמות עשה ויעשה את המלחמות זה רק הוא. אנחנו לא יודעים להילחם. מי שעושה את המלחמות זה הבורא יתברך. בשביל זה הם כל כך מצליחות אצלנו, בגלל שאנחנו חכמים ונבונים ולוחמים טובים. בגלל שיש לנו מלמעלה אחד שלוחם את מלחמותינו. אז אתם באים לספר לנו סיפורים לעם ישראל, אפס תקיעה זהב. השם עושה לכם ניסים, הם מקברים את מתיהם שם כל רגע הלוויה, כדי שהם לא יארגו אתכם, ואתם רואים את זה לרעה. רבותיי, פרשנות של העין, פרשנות, תראו פרשנים בטלוויזיה, ברדיו, אל תראו, אני לא אומר תראו, אל תראו אותם, אבל תראו מה הם אומרים, תקשיבו, במילים שאתם שומעים מאנשים אפילו, איזה שטויות הם מדברים, איזה סוג חשיבה יש להם, חשיבה מעוותת. למה אין להם טיפה של תורה ויראת שמיים? אצלהם הכל זה כוחי ועוצם ידי. הכל מתחיל ביד ונגמר ביד. תסתכלו איזה מעוותים הם. אני כמה פעמים חזרתי על זה. אחרי מלחמות עם ניסים גדולים. פיית המזל הייתה עם חיילנו, אומר כתב ברדיו. אחרי מלחמת המפרץ, העורף היה מוכן טוב. שטויות כאלה שאתה לא יכול לסבול אותם באוזניים שלך. תגיד לי, מה אתה מקשקש בשכל? ואנשים בולעים את השטויות שלהם. אתם יודעים כמה אנשים היום ניזונים מתקשורת? זולה, מלוכלכת. זו תקשורת עוינת, עוינת, תקשורת. הדבר הכי מגעיל ששמעתי בחיים שלי, השם היא תקשורת. שזה ההפך הגמור, מילה והיפוכה. תקשורת מורה לעשות קשר בין בני אדם. אין משהו שמנתק בין בני אדם וגזורי ערס וחרב והרג ושנאה בין בני אדם כמו התקשורת של היום. איזה שנאה לחרדים. על מה? החרדים, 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 החרדים. מה אני אעשה כל כך הרבה? אני לא מבין. מה אנחנו עושים רע? אני אספר לי שיהיה בריא, היה תוכנית, אמרו, בהלוויה של הרב אדלשטיין, עליו השלום, חרדים עברו, אז נעמדו מתחת לבניין, שיש שם חילונים. האישה מתקשרת למשטרה, יש לי חרדים מתחת לביתה, ובואו תעיפו אותם. מה, יש לה קרנפים למטה? מה, הם נושכים? רבותיי, תראו לאן הגענו. אני עוד לא שמעתי אחד, יש לי ערבים פה למטה. מה אתה רוצה, הוא עובד? שלא עבוד פה. אדוני, לך לישון מותיק, לך. יש לי חרדים מתחת הבית. אנחנו נשלח עכשיו את ציידי החרדים, שיקחו אותם לספארי. תגיד, אתם נפלתם על השכל שלכם? תראו לאן אנשים הגיעו. באיזה שנאה, באיזה עוינות, באיזה כעס, באיזה מילים בוטות, על מה עשיתי לך? הוא לא מכיר אותי אפילו, לא יודע מי אני. רק מה? אמרו בטלוויזיה שאני XYZ. מישהו מכיר אותי, ראה אותי, ישב אצלנו, ראה מה זה ישיבה, מה זה תלמוד תורה, מה זה ילדים שלומדים תורה, הם ראו משהו מהחיים שלהם. גם אני, אם הייתי מכיר את הדתיים דרך התקשורת, גם אני הייתי שונא אותם. כי אני לא יודע מה זה. אז מדמיינים לי אותם כמפלצות. פעם אחת תבוא תראה מה זה דתי באמת, מה זה חרדי, מה זה החברה, מה החסד שיש בתוכם. שלא תחלום בחלומות שלך שיש במקום אחר, אז אתה תבין שמה שסיפרו לך, עבדו עליך בעיניים. וזה פשוט נורא והיום. לא לומדים מההיסטוריה שום דבר. אנשים בוקים, אתם יודעים מה זה? כמו בלוק, הולכים עם הראש בתוך הקיר. לא עוצר אף אחד מהם לחשוב, במי אני נלחם, באחים שלי, את מי אני שונא. רבותיי, חלילה בר מינן שמגיע מחבל ובודק, מי אתה? רגע, זה שמאלני, לא, לא, אני לא אירה בו. אח שלי, יש לי מספיק כדורים לכולם. לא מעניין אותו מי אתה, מה אתה ולמה אתה. אתה יהודי? מבחינתו אתה חייב מיטה. היטלר ימח שמו ויאבד זכרו, להזכיר את השם שלו, צריך אחרי זה לשטוף את הפה עם סולר. ימח שמו ויאבד זכרו. כשהוא היה תופס איזה מישהו, רבותיי, כשהוא היה תופס איזה מישהו, שהיה 10 דורות אחורה יהודי, והם הוא גרמני גמור, גוי, אוכל נבלות טרפות, לא מעניין אותו. הוא היה הורג אותו. עצם העובדה שיש לך איזה קשר ליהדות.
זה מעניין מישהו בכלל, תגיד לי, מי אתה, מה אתה, אני כמו גוי, אני אוכל, מה אכפת לו, אתה יהודי, מבחינתו אתה חייב מיטה. כולנו בני איש אחד אנחנו, רבותיי. מי שלומד מההיסטוריה, רבותיי, זה חכם. מי שיודע להסתכל על עצמו בהיסטוריה האישית והפרטית שלו, להסתכל במקומות שהוא טעה ולא לחזור על טעויות, זה חכם. מי שחוזר על טעות הוא טיפש. ראית כבר פעם אחת מה קרה לך, למה חזרת על זה? כמה פעמים אנחנו רואים את זה וחזרים, איזה טיפש, הוא כבר עשה את זה פעם, למה הוא חזר על זה עוד פעם? מה חשבת? אבל זה מעשים של כל יום של רשע. אתם יודעים מה חזל מתארים את הרשע? ככלב שב על כאור, כן, כסיל שונה ביבלתו. אתם יודעים מה הפירוש? רבנו יונה, בספר שערי תשובה שלו, בהתחלה ממש, בדף השני, הוא כותב, מה זה ככלב שב על כאור, כן, כסיל שונה ביבלתו? אומר רבנו יונה, לא די, חוץ מכבודכם, מכבוד המקום, מכבודכם, שהכלב אוכל דברים מאוסים. אתם יודעים, בפסח, איך מודדים דבר חמץ, אם מותר להתעסק איתו או לא, אם נקרא חמץ או לא, ראוי לאכילת כלב או לא ראוי לאכילת כלב. כלב אוכל דבר מאוס. אם הוא עדיין אוכל את זה, זה עדיין נחשב חמץ, וצריך בפסח להשבית אותו. אבל אם כלב לא אוכל את זה, זה כלום. אומר רבנו יונה, לא די שהכלב אוכל דברים מאוסים, אחרי שהוא אכל את המאוס הזה, חוץ מקום את מותכם, כן? הוא מקיא את זה והוא אוכל את זה עוד פעם. יעני, לא מספיק שזה איכס, הוא עושה את זה עוד פעם, איכס ואוכל את זה, יא בן כלב, בן כלב. מה אתה אוכל? אבוק, איכס. אבל הוא כלב. מה אתה שואל שאלות? אדם הלך עשה עוולה. חוזר את זה מחרת עוד פעם. הלך עשה עבירה. לפני העבירה הוא הולך, שורך לעולם. העולם שייך לצעירים. שהוא חוזר מהעבירה, הוא חוזר. אלא, ריק. למחרת עוד פעם הולך, אבל אתמול היית שם, מה הבעל? לא, לא, היום זה יהיה משהו טוב. עוד פעם חוזר, עוד פעם חוזר הביתה עם ראש למטה. עוד פעם למחרת. טוב, די, נעל אבוק, די. פעם, פעמיים, שלוש, עשר, די! הוא לא ילמד לכך. לא, לא, פה בדוע יהיה טוב. שם בדוע יהיה טוב. שם, פה, שם. עוד צריך שמפו זה. לחפוף את המוח שלו עם שמפו, לא שם ולא פה, אח שלי. המוח שלך מלא קינים, תנקה אותם, הכל יהיה בסדר. טעות. רבותיי, ככלב שב על כאה, הוא לא לומד מההיסטוריה שלו. אתה רוצה לשמוע את ההיסטוריה של אחרים? מי שלא, הוא לא לומד. זה לא קל וחומר, בן בנו של קל וחומר. הנה ההיסטוריה שלו, הוא לא לומד, של אחרים ילמד. הוא כל חייו בנויים על כלב שב על כאה. הוא חוזר על אותם טעויות ועל אותם שטויות. במשיכים! אתם יודעים? חנימת על המילה הזאת. נכון, קרה מה שקרה, אבל חייבים חזור לשגרה. שגרה של מה? איזה שגרה? יש לכם שגרה שהיא עקומה. תלמדו מההיסטוריה. כן, אבל חייבים לחזור לשגרה. איזה שגרה? באיזה שגרה אנחנו חיים? תספרו לי, איך השגרה של המדינה שלנו נראית? מהי שגרת חיינו? איזה סוג של תקשורת בחברה יש? איזה אינטרנט מלוכלך? איזה וואטסאפים, אני יודע מה, לא יודע איך קוראים לשמות האלה של כל עשרת מכות מצרים. כל זה, ואנשים שולחים, כמה אנשים התאבדו מחמת שמישהו החליט לרדת עליהם בתוך התקשורת הכתובה המלוכלכת הזאת. כמה אנשים איבדו את חייהם, כמה אנשים איבדו את ביתם, את הקשר המשפחתי שלהם עם האישה שלהם בגלל איזה לשון הרע שמישהו יפיץ. כמה אנשים איבדו את העבודה שלהם, את הפרנסה שלהם. אתם, רבותיי, העולם היום מזעזע. מישהו לומד היסטוריה? מישהו מסתכל להגיד, בואי נטעינו, בואי נסגור את זה. תגיד לי מישהו, תסגור. אח שלי, ראית שזה לא טוב, סגור את זה. כן, אתה צדק, זה לא טוב, אבל אתה יודע, אני אזהר. אתה יודע כמה אנשים אמרו שהם יזהרו? הערום ראה, ראה ונסתר, ופתעים עברו ונענשו. שומעים את המילים? ככה אומר הפסוק. ערום ראה, ראה ונסתר. ראה, פעים מלא. הולך. ופתעים עברו ונענשו. לא, לי זה לא יקרה. לך, אח שלי, לך. עוד חמור בדרך. לך, לך יחמר, אין אתה הולך? למקום שכולם כבר התרסקו בו, שכולם שם שברו את חייהם, שמצאו, הלכו ורצו לעבר פי פחת, רצו למותם, אנשים רצו אל מותם, וכל יום אנשים רצים אל מותם, להעמיד את משפחתם, את בני ביתם, את החיים שלהם בעולם הזה ובעולם הבא. למה? אני יש לי הרגלים ואני בהרגל שלי. אח שלי, הרגלים? אם ההרגל הוא לא טוב, תקן אותו. מה אתה תקוע בהרגל שלך? הרגל רע, מתקנים. מה זאת אומרת?
אחד יבוא לרופא, אמר לו, תשמע יא חביבי, עליך נאמר ותגדלי ותרבי ותבואי בעדי עדיי. מה זה? אני לא מכיר אותך. לפני 5 שנים ראיתי אותך פה, היית לא חצי בן אדם, רבע בן אדם, נהיית 4. אני לא יודע איך לדבר איתך, עם זה שבצד הזה, עם זה שבצד הזה, עם זה שמאחורה, עם זה שמקדימה, לא משנה, מי שעומד מאחורה ולפניו זה הוא עומד 1, 2, 3. תגיד לי, המעבול, מה אתה אוכל? על האשים, כבבים, גבינת מוצרלה, גבינת צר, מוצרלה, צרות לה, אדישאל, עובר על תיסור תוכן אחר תוכן, בין בשבת ובין בחול. אוכל! אדוני, אני מבסוט. אתה מבסוט? בוא נבדוק על לחץ דם. עלה, מה חץ דם עולה? הוא רוצה להסתובב עוד, המחוג לא מצליח, נגמר לו המקום. הוא תגיד לי, המטומטם, אני לא יודע איך אתה חי בכלל. יש לך לחץ דם של קרנף. מה זה? בוא נעשה לך בדיקות דם. בדיקות דם, רבותיי, במזרק לא עובר אדם מרוב שהוא סמיך. לא עובר. אתם יודעים מה זה? אדם שלו הפך להיות צמיגי כמו גריז. הוא מנסה למצוץ עם הפה, לא יוצא. אמר לו, תשמע, המטומטם, בקצב הזה אתה מת תוך 2 שבועות. באמת, אני רוצה לחיות. רוצה לחיות? תוריד הילוך. איזה הילוך, אין לי אוטו. אין לך אוטו, יש לך מסעית, אח שלי. זה סמי טרלר, נשמה, פול טרלר. תוריד הילוך לראשון, לדל שמיני. תוריד הילוך מהר. מה לעשות? אח שלי, לא לאכול. אז מה, למות? לא, לא, נשמה, תאכל חסה, תאכל כרוב, תאכל גזר, תהיה צו. עכשיו אתה מתחיל להיות שפן. אין מה לעשות, אם אתה לא תוריד לפחות תוך תקופה 40-50 קילוגרם, אח שלי, ידידי, מסכן מי שיקח אותך בהלוויה. מסכן מי שירים אותך, תאמין לי, כולם יקבלו קי לשם. זה חבית חבית ולא בריך. אתה חייב דיאטה. תגידו לי רבותיי, הוא יעשה דיאטה או לא? על 200. אתם יודעים למה? הרופא אמר לו, אדוני, אתה רוצה למות? וואלה, לא. פתאום הוא מקבל כוח. מה קרה? הצמידו אקדח לרקה. אתה רוצה לחיות? תפסיק לאכול, חמוד שלי. תאכל מה שמותר לך לאכול, תתחיל להפחית, תוריד הילוך, תירגע, מהר אבל. למה כל השומנים שלך בדם, אני לא יודע איך זה הדם שלך זורם בכלל. זה... לא יודע, יש לך לב טורבו, לא יודע מה יש לך שם, איך זה עובד בכלל. זה מטורף! האדם הזה מתחיל להבין את עצמו יפה מאוד. אתם יודעים, יש אצל... יש בפרשת אחרי מות. שם כתוב, אחרי מות שני בן אהרן, וקראתו בפני השם וימות, ויאמר השם אל משה, דבר אל אהרן אחיך, בא לבוא בכל עת הקדוש מבית לפרוכת ולא ימות, כי בענן הרעה על הכפורת. רש"י במקום שואל, מה זה? זה לא רש"י, זה גמרא, רבי אלעזר ורבי יהושע, כמדומני. מה קרה? הקדוש ברוך הוא צריך להגיד לאהרן, ואל יבוא בכל עת אל הקודש מבית לפרוכת ולא ימות? תשמע, אם הוא יבוא, הוא ימות. למה הכל איומים? אהרן הכהן, צדיק, קדוש השם. מה, הוא יבוא אם השם יגיד לא לבוא? מה קרה? מה זה ולא ימות? שלא ימות כדרך שמתו בניו נדב ואביהו, דרך בלק. ראית כבר, 2 נכנסו ומתו. היה רבי אלעזר ממשיל את הדבר הזה כמין חומר. חומר זה שרשרת של חרוזים. מה? 2 אנשים הלכו לרופא, 2 אותו חולי. לאחד אמר הרופא, אל תאכל צונן, אל תאכל מאכלים קרים, ואל תשכב בתחב. ואל תשכב בתחב, לך הביתה, הכל יהיה בסדר. לשני אמר הרופא, אל תאכל צונן, ואל תשכב בתחב שלא תמות כדרך שמת פלוני, חברך. תגידו לי, את מי זירז הרופא יותר? מי ישמע יותר בכל הרופא? הראשון, שהוא אמר לו, אל תאכל צונן, שכב בתחב, והשני אמר, שמע, תגיד לך את האמת, יש לזה תקדים, פה יש 7 עכשיו בדיוק, מישהו מת בדיוק מזה שלא שמע בקולי. באמת? באמת, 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 אחי. לא מת בצחוק. תנסה לדגדג אותו, תראה אם הוא יענה לך. מת. הוא יאכל צונן? בחיים לא. ישכב את דחף לו. למה? כי הדחופה זרז אותו. אמרת, שמה, מישהו כבר מת. רבותיי, אם אהרון הכהן צריך זירוז, אני שואל. אהרון הכהן צריך זירוז כזה להגיד לו, שמה, בנים שלך כבר מתו? אם אהרון צריך זירוז, איזה זירוז אנחנו צריכים? איזה זירוז? אם כזה צדיק גדול, ודאי שאם השם אמר לו איזה סימן שזה נותן לו, צריך את זה, כמה זירוז אנחנו צריכים? כמה אדם צריך לירה מהחטא?
לירה מעבירה, לירה מחילול שבת, לירה מבר מינן מנידה, לירה מכל עבירה שבעולם, מאכילת מאכלות אסורות. הלו, אח שלי, זה סכנה, מוות בסיר, מוות בסיר. תבינו על מה אני מדבר, זה מטורף. איך אתה יכול ללכת בעולם של הקדוש ברוך הוא ולהתעלם עם ציוטו יתברך? איך אתה יכול להתנהג כמו גוי שאתה בארץ ישראל, שאבות אבותיך בחו לנשק את האדמה הזאת פעם אחת ולחזור חזרה לאיפה שהם היו גרים, פעם אחת מתימן לבוא לנשק ולחזור, פעם אחת רק לראות את הכותל מרחוק? אתה כאן על האדמה הקדושה הזאת, ותבואו ותחללו את שם קודשי ואת אדמתי שמתם לתועבה? כך צועק כאן דוד. למה באנו לפה? תגידו לי, לעשות פה אירוויזיון? שזה באנו לארץ ישראל? אבל אני ביו פה, איזה יופי, הבאנו מקום ראשון, מקום ראשון של הגיהנם, זה עם ישראל, מי זאת עולה מן המדבר, זה העם שלנו, הבאנו מקום ראשון בכדורגל, וואלה, קראנו אותם. זה תרבות יוון. רבותיי, יהוד, אני נמצא שם שנים, יש שם מועצה דתית, בושה וכלימה, השבוע הראו לי, מה מועצה דתית אמורה לעשות? אגף לתרבות וחינוך תורני. מה הם אמורים לעשות? תורה, שיעורי תורה, חיזוקים. זה מה שהם אמורים לעשות. הם הוציאו מודעות. האגף לחינוך ותרבות תורניים יהוד מזמינה את כל ילדי בתי הכנסת לאימון כדורסל, ויהיה ליגה של כדורסל של בתי הכנסת. מטומטמים, אתם מבינים? ליגת הכדורסל, האלופות של בתי הכנסת. זה תרבות תורנית? זה תרבות של יוון? ילד בא לבית הכנסת, אתה יודע מה יהיה ממך? שחקן הכדורסל של בית הכנסת, אנחנו עוד נתגאה בך. וואלה, תבוא בשבת, זרוק ישר לתוך האחד. על זה נאמר תפנו וצ'ק, אתם יודעים מה זה? מטורפים, אני אומר לכם, אני יכול להשתגע לפעמים, עד כמה אפשר להיות מטומטם? כאילו, מה עם גבול לטמטום? עד כדי כך, תגיד לי, בית כנסת, תוציא ילדים מפה לשיעורי תורה, תוציא ילדים למבחנים, אני יודע מה, תעשה מבצע על מבחן, על שס, על משניות, על חומש רשי. כדורסל? כדורסל יש בית ספר חילוני, זה מה שאני, ראיתם פעם בית ספר חילוני? האגף, אני יודע מה, האגף בלי מגף, האגף לספורט ונוער ייקח את כל הילדים לישיבת פונוביץ' ללמוד גמרא. אתם יודעים מה יקרה בטלוויזיה? כל המדינה מתהפכת. בואו אתם מטומטמים, מה שייך ספורט לישיבת פונוביץ'? בואו נעשים שם ספורט, בואו נראה אותך, תעשה ככה, שלוש מטר עושה ככה, נתפס חיית, בואו נתנדד ב-18, נראה אותך מה יקרה לך, אח שלי, הוא מקבל זה, פרקינסון, תרקבה מתנדנדים, אחי. מישהו יקבל את זה, אני שואל, בואו, אנחנו כאלה מטומטמים, לא הצלחתי להבין. מה קורה לאנשים האלה? זה מה שהתורה צריכה לייצג, כדורסל. אנחנו באנו להקים מזה. הרסו כל חלקה טובה מכדורי ברכת, זה מה שאתה עושה לילדים. נותנים שיניים לבן אדם שלא יודע להשתמש בהם. יש אנשים, השם שם אותם כבר על הברז של התורה, ומה הוא משתמש בזה? כדורסל. יבוא לו שמיים, יקראו לו את הפרצוף שלו. רבותיי, אני אומר לכם, יתפסו את האנשים האלה, ירסקו להם את העצמות שלהם. נתתי לך יכולת ברז לשבת עליו כדי לדאוג לתורה, ותראה מה עשית. חיללת, ותבואו ותחללו את שם קודשי. תלמד קצת מההיסטוריה, תלמד, תפתח את האוזניים שלך, תלמד קצת מההיסטוריה, את העיניים שלך. כל אחד מאיתנו, רבותיי, כל אחד מאיתנו הוא היסטוריה בפני עצמו. לכל אחד יש את ההיסטוריה שלו. הנה באתי במגילת ספר כתוב עליי, אומר דוד המלך. כל אחד יש ספר, זה ספר תולדות אדם. לכל אחד יש את איזה ספר זיכרונות שלו. כל אחד דבר בחיים שלו, דבר וחצי דבר והרבה יותר מזה. כל אחד עם הניסיונות שלו, עם הסיפורים שלו. אתה יכול לשבת עם אנשים לפעמים, אתה אומר, בואי נה, זה? מה הוא עבר בחיים שלו? זה לא ספר. זה הוצאת ספרים. אין דברים כאלה, מה זה? כל אחד זה היסטוריה. אח שלי, לא צריך להיסטוריה רחוקה ללכת. תמיד להיסטוריה שלך, אם אתה תסתכל על עצמך, שנייה אתה חוזר בתשובה. איפה הבעיה שלנו נמצאת? אנחנו לא אוהבים ללמוד מהעבר, אנחנו גם לא אוהבים לזכור את העבר. אנחנו לא אוהבים לשמוע דברים רעים. מה, פעם נכשלת? עזוב, תזכיר לי את זה. למה לא להזכיר לך את זה? תזכור שנכשלת ותלמד. תלמד מהכישלון. למה לא? תגיד לאדם, שמע, מישהו נפטר. עזוב, תדבר איתי על מתים. אח שלי, מתים בסוף. מה לך באוזן השנייה? מתים בסוף.
אח שלי, היום אתה דורך על האפר, מחר הוא דורך עליך. היום אתה מריח את הפרשים מלפרחים מלמעלה, עוד שבוע מהשורש, נשמה שלי. אתה מבין אותי? אתה תמות! אתה תמות! נכון, נגיע חברותה. מה אתה בלבל איתה מועל? אתה תשאר פה? מה אתה מקשקש לי בשכל? מישהו חושב שישאר פה בעולם הזה? מישהו רוצה להצחיק את המלאך המוות ותגיד לו, אני אשאר פה? אגיד לך, אני עוד מעט בדרך אליך לעוד לקוח מרוצה. הנה, אתה מטומטם. אני עוד מעט אליך. זה עניין של זמן, זה רץ מאוד מהר. השעון מסתובב. שעון זה אותיות עונש. אבל אתה אין כלי מפחיד בעולם כמו הדבר הזה, כמו שעון. אחי, אלה זה אלה, אלה הכי מפחידים. 1, 2, 3, 29. רבותיי, כל רגע עבר לך עוד שנייה מהחיים. אתה יודע מה זה? התבגרת בעוד שנייה, בעוד דקה, בעוד 5 דקות. וזה, כל החיים שלך מורכבות מדקות. מה אתה חושב? שנייה משתרפת לשנייה נהיה דקה, דקה לדקה נהיה שעה, שעה לשעה מצטרפת ליום, יום ליום יביע עומר, לילה לילה חווה דעת, יום ליום, שבוע, שבועות לחודשים, חודשים לשנים, ושנים לדשנים. שלי, אתה נהיה דשן, אתה מאכיל את העצים. לעצור ולהתבונן, גם על קדימה וגם על אחורה. על אחורה, מי היה? דע מאין באת, תסתכל אחורה, מאין באת אתה מבחינה שורשית שלך, שתי צדדים למטבע, גם מאין באת, כמו שאמרנו פעם, ששאלה גדולה נשאלת, מאין באת, ולאן אתה הולך לפני יותר שבועה, ועוד פעם הוא חוזר, מאין באת מטיפסוך הלאה, למה כפל את זה התנא? התנא מעריך, ידוע רש"י אומר, חז"ל אומרים, לעולם משנה אדם לתלמידו בדרך קצרה, לא עושים ארוך, היה צריך להגיד מההתחלה, מאין באת, תפסוך. מה זה? דע מאין באת, לאן אתה הולך, לאין באת, תפסוך. מה אתה חוזר על זה כל כך הרבה שהגעת אותי? תגיד מההתחלה הכל. זה שתי צדדים. דבר ראשון זה, דע מאין באת. אח שלי, תסתכל, עכשיו זה על הנשמה. מאין באת, תראה איזה גובה אח שלי, אתה שייך לעולם הנשמות. מה? תראה מי אתה, לא מתאים לך לעשות עבירות. תעשה מצוות. ולאן אתה הולך? ולפני מי אתה? עכשיו חוזרים לגוף. עכשיו הגוף אומר לך, אני פה. מאין באת יום הדרום, מדיפס רוחה, תראה מאיפה באת, מזוהמה. עברת פעמיים, 3 פעמים במקום השתן, תעצור, כך כתוב בספרים, תסתכל על עצמך. ולאן אתה הולך? אתה הולך למות והתולעים אוכלים אותך ואומרים לברך שאכלנו משלו. הם עושים זימון, אתה יודע? לאן אתה הולך? לפני מי אתה עתיד דידן וחשבון אדוני הגוף? מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אז להתבונן זה קודם כל מאין באת, להתבונן גם אחורה, דורות קודמים, וגם קדימה, עם העיניים קדימה. לאן אנחנו צריכים להתקדם? לעבר בית המקדש, לזמן של משיח, להתכונן למשיח, שאנשים חכים. אמרתי לכם, פעם הייתי בחנות ירקות, בא אל אחד עם גופייה, נסע עם קצר, כולו קעקועים. واحد عجيل باوزن כמו של קפטן אוק עומד לי ככה, כבוד הרב, שאתה רב זל. אמרתי לו, מודה באשמה. אגיד לי, כבוד הרב, מתי יבוא המשיח? אמרתי לו, אני במקומך מתפלל שלא יבוא. באמא שלך? למה? אמרתי, באמא שלי, באמא שלך, באמא של כולם. אני במקומך מתפלל שלא יבוא. אוי, למה? משיח. אני אגיד, אני חושב שהמשיח יבוא, אגיד לך, בוא, אתה בא לשחק ששמש? אתה בא נאכל פלאפל? אמרתי לו, הנה, המשיח בא, הולך לדון אותנו. הוא יתפוס אותך ככה, איך אתה נראה, הוא יקרע אותך. לא, שלא יבוא. שלא יבוא, אמרתי לו, שיבוא, אבל תתכונן יא אבא, אתם יודעים איך הוא פתר את הבעיה? אז שלא יבוא. שם אני מבין למה הוא לא בא. הוא לא רוצה. הוא אמר לו, אל תבוא. בוא הנה, תתכונן כשדי שתהיה ראוי. זה כמו אחד אומר לך, תשמע, יש חתונה. וואה, חתונה, איזה יופי! איך אתה נראה, מעבול, אתה כולך מסריח. תראה, כולך בגדים קרועים. מה, אי אפשר לבוא ככה? לא. אז שלא התחתנו. תומתם, לך תלבש, תקלח, תגיע, אבל... לא אמיתי. תראה לך, לא אמיתי העולם הזה. אנשים איבדו את השכל. בואו נתחיל לחשוב, רבותי, יש לנו שכל, לא שמו לנו את השכל בשביל שנזרוק אותו לפח. אמרתי לכם, יש אנשים כאלה, שאם נותנים את השכל שלהם לתרנגולת, אתה רץ על השוחט. שחט אותי. יש כאלה שאם הראש שלהם היה שקוף, החמורים אוכלים את העשב שיש להם בפנים. בואו נתחיל להיות אנשים לא עם דלעת בתוך המוח, אלא אנשים עם שכל, עם מחשבה, עם התבוננות, לדעת להתבונן קדימה, לראות את השלבים של החיים שלנו.
ונזכה ונחיה ונראה שטובה ובכלל לחיי העולם הבא, לא נבוש בעולם הזה ולא נקלן לעולם הבא, שנזכה להיות באמת רבותי אנשים שמתבוננים, מי שיש לו התבוננות אפשר ואשר חלקו דו לכם, אדם ילמד כל התורה לא ילמד מוסר, לא שווה לירה לדעת ללמוד ולהתבונן, ואז מגיעים לכל הטובות. כל הצדיקים הגדולים שראינו, עם זה שבוע שעבר, עליו השלום הגדול והענק הזה שהלך לעולמות שאי אפשר לתאר מי זה היה, הרב עליו השלום, זה משהו שאי אפשר לתאר, את הגדולה ואת הבן אדם לחברו ואת הבן אדם למקום ואת החינוך ואת אהבת ישראל, זה משהו שאי אפשר לתאר, אי אפשר לתאר רבותיי. אנשים גדולים, גדולי עולם, הוא הרב שטיינמן עליו השלום, הרב שך, מרן הרב עובדיה, זה אי אפשר לתאר בכלל רבותיי, זה פלנטה אחרת לגמרי. כולנו צריכים לשאוף למקום הזה. מה היה מיוחד בהם? הם פשוט ישבו וחשבו על התכלית. נזכה לגאולה שלמה בקרוב, אמן ואמן.